היא הייתה אימא מסורה ואהובה ודואגת, אבל היא לקחה את האהבה שלה למקומות מאוד מאוד אפלים. זה הסיפור של ליאונרדה צ'ינצ'ולי, The Soap Maker of Correggio, רוצחת סדרתית. Una madre solo può comprendermi, la legge mai, forse la scienza mi ha compreso. אני שמה לסרטון הזה כל טריגר אפשרי. זה סיפור ההיווצרות של ליאונרדה, די מזעזע. 1893, איטליה. אמא של ליאונרדה יולדת אותה לבחור שאנס אותה. בגלל רוח התקופה, בגלל המסורת, בגלל הדת, מאלצים את אמיליה, אמא של ליאונרדה, להתחתן עם התוקף שלה. לפי הסיפורים, אמיליה שנאה את ליאונרדה והייתה מתנכלת לה הרבה, עד כדי כך שפעמיים ליאונרדה ניסתה לקחת את חייה. בסופו של דבר, אמא של ליאונרדה מצליחה להתגרש מהתוקף שלה ומתחתנת בשנית ומתכננת לליאונרדה חיים שבהם היא מתחתנת עם מישהו עשיר. אז אם מסתכלים כבר על סיפור של אמא של ליאונרדה, על הלידה של ליאונרדה, על הסיטואציות שבהם היא הגיעה לחיים האלה, אני יכולה לתאר ינקות מאוד אומללה, בודדה. יכול להיות שהאמא אפילו לא הגיעה אליה כשהיא בכתה, לא רצתה להתייחס אליה או להכיר בה, והאמא בעצם נאנסת שוב על ידי המשפחה, על ידי התרבות, להתחתן עם התוקף. את כל זה היא מפנה אל הילדה ומאשימה אותה. איזה תחושות זה יכול ליצור אצל ליאונרדה כבר בילדות? חוסר ערך, חוסר ביטחון, שונאים אותי, רק על עצם קיומי? מה עוד זה היה יכול לעלות אצלה? ליאונרדה יש לה חיים משל עצמה, יש לה רצונות משל עצמה, היא לא מקשיבה לאמא שלה. היא מתחתנת עם אדם מבוגר יותר, פשוט יותר. כאן מתחילים כל מיני סיפורים משונים שאומרים שבעצם אמא של ליאונרדה קיללה אותה. אני חייבת לציין אותה תקופה, אם נלך אחורה. קתולים מאוד מאמינים באמונות תפלות, בעין הרע, בכללות, ובעצם זה שהאמא מקללת את ליאונרדה, היא לוקחת על עצמה עול. היא לוקחת על עצמה כאב. המשך חייה ליאונרדה הולכת לאיזושהי סוג של רואה בקלפים, רואת עתידות, ושבעצם אומרת לה שדברים רעים יקרו לילדים שלה וגם לה, שהיא תגיע בסופו של דבר לכלא. אז הכללה הזאת מלווה אותה כל חיי. אחרי סדרה של שנים קשות ומעברים ממקום למקום, ליאונרדה נעצרת בגלל הונאה, הבית שלהם נהרס בגלל רעידת אדמה, הם עוברים למקום אחר וליאונרדה מחליטה שהיא פותחת לעצמה איזושהי חנות שמוכרת תה וסבון. שם היא כנראה לוקחת את יכולות ההונאה שלה שלב קדימה ומספרת לכל מי שמגיע אליה שיש לה את היכולות להפוך את החלומות שלהם לאמיתיים. מאחורי כל הטוב הזה שהיא הציגה לאחרים ואחרות שבאו אליה, הסתתר כאב גדול. מתוך 17 הריונות, רק 4 ילדים שרדו. היא איבדה 3 עקב הפלות, ועוד 10 ילדים נפטרו כשהם עוד היו קטנים מסוגים שונים של מחלות. מה שגרם לה להיות מאוד מגוננת וחרדתית על 4 הילדים שנותרו לה. אבל ליאונרדה לקחה את האהבה והמסירות למקומות חשוכים ומאוד מאוד מפחידים. אחד הילדים שלה היה אמור להתגייס במלחמת העולם הראשונה, אם אני זוכרת נכון. וכדי לנסות לשמור עליו, לעשות איזשהו טקס שישמור עליו, היא אומרת לפוסטיאנה הזקנה שיש לה שידוך בשבילה, יש לה בעל להכיר לה. משהו שפוסטיאנה שיתפה את ליאונרדה בשיחות אישיות שלהם. אז בעצם אומרת לו שהיא מצאה לה שידוך, ופוסטיאנה משלמת לה המון כסף לאותה תקופה. במשך תקופה יש איזשהו חיזור בין פוסטיאנה לבעל העתידי שלה על ידי החלפת מכתבים. שבמכתבים האלה בסופו של דבר מסוכם שפוסטיאנה תעלה על איזושהי ספינה והיא תגיע ותפגש את בעלה העתידי. לפני זה היא יוצרת בחנות של ליאונרדה. היא נעלמה. אף אחד לא שמע על אודותיה שוב. גם פרנצ'סקה הגיעה לליאונרדה מתוך מקום מאוד נזקק, וליאונרדה הבטיחה לה עזרה. ליאונרדה הבטיחה לה עזרה. הפעם זה היה בעבודה. פרנצ'סקה כבר כתבה למשפחה שלה, היא ידעה אותם שהיא מצאה עבודה ושהיא עוזבת. לפני שהיא עזבה, היא יוצרת אצל ליאונרדה, לחגוג את העזיבה והעבודה החדשה. בתקופה הזאת השכנים כבר שמו לב לריח מאוד משונה שמגיע מתוך החנות של ליאונרדה. אבל אף אחד לא דיווח ואף אחד לא התלונן. שתבינו, ליאונרדה הייתה מאוד מאוד אהובה על ידי כל מי שהכיר אותה שם. היא הייתה נותנת תה וסבון באהבה. גם וירג'יניה הגיעה לליאונרדה כשהיא בעצם עבודה. היא הייתה זמרת אופרה והיא נפלה מהגדולה שלה. ליאונרדה הבטיחה לה עזרה בעבודה, אבל היא חייבת לשמור על סודיות. וירג'יניה לא הצליחה להתאפק ושיתפה את המשפחה שלה בדבר הזה. כמובן גם היא מגיעה אל ליאונרדה כדי לחגוג לפני ונעלמת. בינתיים אנשים התחילו לחשוד שמשהו מוזר קורה. נשים נכנסות לתוך החנות אבל הן לא יוצאות ממנה לעולם. ובינתיים אחות של וירג'יניה כבר מדווחת עליה כנהדרת. ועל כך כי היא חושדת בליאונרדה. המשטרה בתחקיר מגלה שליאונרדה מכרה בשוק לאנשים את הבגדים של וירג'יניה. ובעצם חושדת בה ונכנסת אל חנות. כשהמשטרה חושדת שגם הבן של ליאונרדה מעורב באיזושהי צורה, היא בעצם מודה בכל הסיפור. היא שופכת את הצד שלה. היא בעצם משתפת כי מה שהיא רצתה לעשות זה קורבן אנושי. היא רצתה להקריב קורבן כדי להבטיח את הביטחון של הבן שלה, של הילדים שלה, אלו שנותרו. ליאונרדה סיממה את הקורבנות שלה. לאחר מכן היא הכתה בהם עם הגרזן, אספה את הדם, ומהשאריות היא הכינה סבון ועוגיות שאותם היא מכרה בחנות שלה, או חילקה לשכנים. מה אנחנו יכולים לראות פה?
קודם כל אנחנו יכולים לראות הידרדרות של מצב נפשי עד כדי פסיכוזה. השילוב של דת ותרבות והעובדה שהיא לא טופלה בשום דרך בלהתמודד עם אובדן כל כך גדול וכל כך מרובה של ילדים. העצב, האבל, שאולי לא קיבלו שום מקום לעיבוד, בעצם התחילו להשפיע על הנפש שלה. היא הייתה צריכה ליצור הגנות מיסטיות, רוחניות, סביב הילדים שלה, כדי להאמין שהם שמורים ומוגנים. Della sua condanna, 30 anni l'ergastolo e fucilazione. Ma che mi interessa a me? 17 figli. בכלא היא כותבת ספר זיכרונות ומתכונים לדברים שהיא עשתה, מה שמדגיש לי שיש איפשהו בנפש של החלק שלא מבין את החומרה של המעשים שלה. מאותה סיבה לא היה לה שום בעיה למכור סבון ועוגיות שעשויות מהקורבנות שלה. וכמובן שאי אפשר לשלול את העבר שלה, את הדרך שבה היא נולדה, הדרך שבה היא גדלה, איך שאימא שלה, הקשר שאמור להיות האוהב, העוטף, המראה, המכוון, לא שם. מה קורה לה, לנפש שלה, איך היא התפתחה. מה אתם חושבים? מה גרם לה לעשות את מה שהיא עשתה?